יש הרבה שנוהגים לשים לחם מתחת לג'חנון, שהוא סופח לתוכו את כל השמן, אז לחם הזה זורקים אותו, שלא יישרף הג'חנון, אז שמים לחם מתחת כדי שמה שנקרא הג'חנון יצא טעים. אסור, והלחם יישרף. אסור לעשות את זה לא ביום חול ולא בשבת. למה? יש בזה משום ביזוי אוכלים. אתה לוקח לחם, יש בו קדושה מסוימת. אתה יודע שאם אתה הולך ברחוב, אתה רואה לחם על הרצפה, אתה חייב להרים אותו. אתה חייב להרים את הלחם. לא, יש לפעמים אתה הולך ליד מאפייה, ואתה רואה כל הרצפה מלאה שם בלחם. לא על זה מדובר. מה אתה עכשיו תתחיל לנקות, תביא מטאטא רחובות, תנקה עכשיו את כל הלחם? זה קשה מאוד. אבל אם אתה עובר ברחוב, אתה רואה חתיכת לחם על הרצפה, מעיקר הדין אתה צריך להרים את הלחם, אין מעבירים על הלחם, אין מעבירים על הפת, אסור לך לעבור על פת ולבזות אותה. כל מעשה ביזיון של הלחם, כל מעשה ביזיון של לחם, אסור לעשות אותו בזה. מה הפתרון? מה נגיד לאותה אישה שרגילה לשים לחם מתחת לג'חנון שלה? אנחנו נגיד לגברת, או שתחתכי את הפרוסה לארבע, שיהיה פחות מכזית, פחות מכזית, כל פרוסה, אתה לוקח פרוסת לחם, חותך אותה לארבע ושם אותה מתחת, כדי שזה יהיה פחות מכזית, זו אפשרות ראשונה. אפשרות שנייה, להשתמש בדבר אחר, תפוח אדמה או כל מיני דברים אחרים.